שלום יוטיוב, אנחנו כאן ב-GTA 5, חם אש. פו! מה זה השיר הטמבל הזה? לא יודע. זה שיר של בוא סבתא נשים שלך. מיני גן, מיני של גן. מיני של... איזה שם דפוק? מיני גן. אז מה אתה רוצה? בית צלח, חושות גלח, מה אתה רוצה? ייי! פיתה. אני עושה ספק. עזוב אותי, אני אעמוד אותך, עזוב אותי, מה המצב? הוא אוהב את מסי, הוא הומו, הוא לא אוהב את סטופ! רונלדו. הוא לא אוהב את רונלדו. צלם כבר! רונלדו, אפס. לא! קסם. קסם. איזה מסכן. אתם מלחמים עליו כמוני? לא! מה זה? למה זה ככה? קומנדו! ייי, ברחתי! לא! הוא לבן בו. ברחת בגבס! יאללה, זהו. עזוב אותי! כמה דקות נשאר לנו לצלם? לא יודע. עוד דקה. לא. עוד 30 שניות. יאללה, שחק. זה היה דקה וחצי. עד דקה וחצי. עכשיו דקה 24. דקה וחצי. דקה. יאללה, זהו, ביי!